שלום וברכה מוריי ורבותיי, שביעי של פסח מאחרינו, חג הפסח כולו מאחרינו, ואנחנו מתחילים את ימי המעשה, אבל יש לנו את האיסרו חג. איסרו חג מתחיל מהיום בלילה ומסתיים מחר בערב. עד אז אנחנו מצד אחד שמחים בשמחת החג שהולך ומלווה אותנו למשך כל השנה כולה, ומצד שני אנחנו מתחילים כבר את ימי ספירת העומר, הימים שבהם אנחנו לא שומעים שירים וכולנו מבלים את תלמידי רבי עקיבא, אבל נשוחח על כך בהרחבה בהמשך. היום בואו נתמקד בעצם הספירה. מה רוצה מאיתנו הקדוש ברוך הוא כאשר מצווה אותנו לספור במשך 49 יום? אומר הקדוש ברוך הוא לכל אחד ואחד מאיתנו, יקירי, עוד 50 יום מגיע חג השבועות, ובחג השבועות אני הולך להעניק לך את התורה, ואתה יודע, לקבל את התורה זה ממש לא פשוט, זה לא משהו שקורה אוטומטית, זה לא משהו שקורה בלי כוונה, זה אמור לקרות עם הרבה מאוד כוונה, זה אמור לקרות עם הרבה מאוד הבנה מצדך. כך 49 יום, שבהם יום יום תספור את העומר, תחשב כמה ימים עברו, כמה התקדמת, כמה גדול אתה ואת כמה אתה ראוי לקבל את התורה. ואף פעם אתה תחשוב שאתה הולך לקבל את התורה השנה כפי שקיבלת אותה בשנה שעברה. כי בשנה שעברה קיבלת את התורה ברמה מסוימת, ברמה כלשהי. בשנה הזאת אמור לקבל את התורה ברמה גבוהה הרבה יותר. בשנה הזאת אמור להחליט שהתורה מנהלת לך את החיים הרבה יותר. בשנה הזאת אמור להבין שחמישה חומשי תורה הם לא משהו שנמצא על המדף ומדי פעם פותחים, אלא משהו שמנהל לך את החיים. וככל שתקבל על עצמך יותר ויותר את ניהולם של חייך על פי התורה הקדושה, הרי שקיבלת את התורה ברמה גבוהה הרבה יותר. יש לך את ההזדמנות הזו בכל ספירה, בכל יום שעובר, לזכור, יום נוסף עבר, ואני מוכן נפשית, רוחנית וגשמית יותר ליום קבלת התורה. ואני מתכנן להגיע ליום הזה ולקבל את התורה בשתי ידיי, לאחוז אותה ולאמץ אותה לליבי ולומר לה, את היא זו שתנהלי את חיי, את אורח חיי, על פי הוראותיו של הקדוש ברוך הוא. כל אחד מהיום הזה ועד חג השבועות מקבל על עצמו יותר ויותר עול מלכות שמיים, עול שעבוד של דברי התורה הקדושה לתוך ליבנו, ויחד נזכה בעזרת השם ביום חג השבועות לקבל את התורה בשלמות, באהבה, בשמחה, והתורה גם היא תאיר לנו את עיניה, ויחד נזכה לרב טוב כל הימים, רוחנית וגשמית. ברוכים תהיו.